על גבי חרשו חורשים. גם לבכות הם לא מרשים. מלוכות דמעותיי בשמחה ובעצב. הן פותחות שעריי, משנות את הקצב. בזכות יוזמת קול באישה שירה שהקימו נטלי ארביב ואביטל קשת, נתקלתי בשירה חרדית. יוזמה זו, שרצה כבר שנה, מאפשרת לנשים דתיות חרדיות שמגיעות לערבים האלה להקריא שירה ולבטא את עצמן. כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון. הרגשתי שלפעמים אני שומעת שירה שקשה לי כבר לשמוע כי חזרתי בתשובה, אז אמרתי לה, בואי לה, את יודעת, אני כבר המון זמן חושבת שצריך לעשות לייסד ערבים לנשים, לנשים כמונו. אולי יש עוד נשים כמונו שלא הולכות לשום ערב ואף אחד לא שומע אותם, ואף אחד לא יודע שהן כותבות. אלו תחומים שאת מקשיבה להם בסקרנות רבה, מכיוון שזה אותן נשים שלא נשמע כולן, במגזרים שהן סגורות. זה נותן לי מקום להתבטאות, זה נותן לי מקום להוציא את ה... חוויות, את הרגשות, את המסרים שאני רוצה כל כך או זועקת להעביר לעולם בדרך ביטוי מאוד מדויקת. זה משהו מדהים בעיניי. זה קודם כל מקום שהוצאה לאור של מה שאני כותבת. זה מקום מאוד מכיל, מאוד נשי, מקום אמוני, שאת יכולה להביא את עצמך וכולם מקבלים את כולם. תחת חסותה של יוזמת קול באישה שירה, נשים דתיות מרגישות בטוחות, מוכלות ומוגנות. אבל האם זה אכן כך? מה קורה להן כששירה פוגשת את היסורים הדתיים, ואיך הן מיישבות את הסתירות הקיימות בין השירה לבין הדתיות, שמטיפה להצנעת כולן של נשים? בערבי השירה של קול באישה שירה עולים כל התכנים מזוגיות, חינוך ילדים, מאבק פנימי, מכילה, עוצמה, עוצמה נשית, עוצמה בכלל, כל מיני נושאים מגוונים שבסופו של דבר מעצימים. זה תכנים קשים, שאם מי שהייתה פוצחת את הפה שלה בבית על מה שקרה בשיר, כי זה סצנה שמתועדת למילים, הילדים שלא יוצאים מהמסגרות, מהחיידר, מהישיבה, הבת שלה יוצאת מהסמינר, מוציאים אותן עם התשוקות שלהן, עם הגחמות שלהן, עם ההתחבטויות שלהן, זה שיקצה, זה מוקצה. אני רואה שאומנות מתוך גבולות ומתוך כביכול חוקים היא צומחת הרבה יותר גבוה. ובשבילי הקדוש ברוך הוא בעולם הדתי שלי הוא המשמעות לשירה, הוא המשמעות, הוא בעצם נותן לי את הנפח המשמעות בכל מה שאני כותבת. היום אני כבר לא רואה מתח בין הדתיות והחרדיות שלי לבין רצון להתבטא. אני חושבת שלהפך זה רק מקרב אותי לעצמי, וככה מקרב אותי למשפחה שלי, ומקרב אותי גם לעבודת השם. בעיני היוזמות וחלק מהמשתתפות יש עוד מתחים שמתעוררים במפגש עם החילוניות, השירה והקהל החילוני. המשתתפות חלוקות בדעתן בעניין מקומה של שירה חרדית בעולם החילוני וגם בדרכי ההתמודדות שלהן כמשוררות עם מתחים אלה. כולן יכולות לבוא אלינו, זה לא משנה, את אישה, זה לא משנה לי אם היא חרדית, דתייה, חילונית, ערבייה, אריתראית, זה לא משנה לי מה, כל אישה מוזמנת אלינו לבוא לערבים שלנו. אבל אני בהחלט, אני לא מקבלת כל חומר, ואני מודיעה על זה מראש. אני רואה את עצמי מופיעה רק מול נשים, עם העוצמה הנשית בקדושה. לא מנסה להעביר מסר לגברים, לא אני צריכה לעשות את זה. אישה חרדית שמגיעה אליי, היא עושה מאמץ, זה לא קל לה. ואז אני אעמיד אותה מול חומרים שאני אולי מכירה מהעולם הקודם שלי, אבל היא בכלל לא נחשפה עליהם. זה לא אחראי מצידי לעשות דבר כזה. והיא לא תגיע יותר, היא פשוט לא תגיע יותר. אני רוצה להיכנס למעגלים שגם כן קהל של בנים וסביבה מכל הסוגים והמגזרים, כדי להעביר להם את המסרים הכל כך יפים ואת העולם הכל כך יפה בתור אישה דתייה. אני חושבת שזה יכול לגדול ובאמת למחוק את הגבולות של מגדרים ומגזרים ולתרום לאחדות, לקרבה, להבנה. ונשים הן האימהות של העולם, של האנושות. ויצירת קרבה והבנה בין נשים, אני רואה בזה דרך לגאולה.
ילדות משחקות בתוכי חבל, בתוכי בור מכוסה אור, שאין להן פתרון בעולם הזה, מתהלכות, משתאות, זה האור האפור, זה גוונים משתנים, משחקות בתופסת, בקוביות, אצלי בראש. מחפשות נחמה, מבקשות שקט, שיפייס אותן במחשבותיי, שאתבהר. לפעמים זה קשה, זה שורף, זה מעל ומעבר. אין לי אלא להצטרף, לאחוז עימן בחבל, לבקש עצמי אצלן.